שוב, כולנו עכשיו בעוד ספרות פרק 15 של Dead Island Gravity. אז בואו נהנה מהסדרה הזאת פרק 15, ואני עושה כל מצרים. אוקיי, בואו נתחיל. כמה נבליח אותי, אז כן. אתם רק נבנה פה קצת ככה בקטנה, ראשי רקע עושים שיפוץ מול הבית שלי ככה שאני מצטער. אוקיי, או יש, נראה לי עשינו את זה, אבל זה לא החשיב את זה. אני לא יודע, פה פשוט נעשה שוב, אני לא ממש מבין. באשר כאן, מצטער, זה לא אני. כן אני, אבל אתם באתי. אני מוכנים, עכשיו יעשו את זה, ונחלש, או שלא, או שלא, או שלא. שלא משנה, פשוט נמלך לי פה. רגע, אבל... זה זומב, זה זומב. אוו, גוד. מכה אחת, היא נפלה. אני יכול לשאול את זה פה, אשכה, מה עושה את זה? יאללה. עכשיו צריך עזרה מהחוצה שלנו, אני מניח שלא, אבל עדיין לעזור, כי אנחנו אנשים טובים. זוז. אתה יכול לקפוץ מפה, לא? וואו, זה היה איכותי. בואי נסה לקפוץ. לא, זה לא עובד. כמה נשארו רצון, בואו נעזור. מה שאוהב את הנשק הזה? קוט רד, הולך לעזור. אוקיי, הצלחנו. כן, עשינו את זה כבר. לא נורא אני מניח. זה לא מזין. בוא נעשה את המשימה שלו. תגידו את זה כבר פרק קודם. נעשה את זה טוב, לא מיד. אוקיי. מה אתם רוצים להגיד? אני מניח שעוד פעם יחשב את המים של החיים. אני לא בטוח, לא בטוח. בשעה של הקרן אני מצטעים. ממש מצטעים. או, זה פה מסיבות האלה, שחנית המסיבות האלה. אני מראה לפה שם, לפה שם, יאללה. יופי. אני אתחיל, בוא נזרוק, בוא נזרוק לפה רימון. אולי זה היה איכותי. בוא ניקח את זה. אם אנחנו רוצים להרוג, יש פה אותה גדול הזה. די גדול, אתם חייבים לציין. יש, אוקיי. בוא נאמין בינתיים, אני סנין די טוב, סתם אני לא רואה. בוא נכון על התצפה. נמשיך להשתמש בנשק האור עלינו. המשחק הזה ממש נחמד. הוא קשה, אני לא יכול להגיד שלא מאוד קשה, אני באמת מלא, אבל אני מאוד אוהב את המשחק, ומתי שהוא ידבר אני מרגיש קצת חסר בלב, אבל אז בריטו, אבל אז יהיה סדרה חדשה על משחק סינגל, ככה שזה מסק. יש לי הרבה תוכניות כבר על משחקים חדשים, שבו משחקים ששמתי עליהם עין לצלם עליהם, שיהיה להם סדרה ארוכה כמו זאתי. אבל זה לא בידי הרחוק, בואו לא נפתח, בואו לא נפתח ציפיות, בואו נחכה. אוקיי. בואו נשתמש, זהו, נכון, בואו נעשה את זה עם קשה, זה ממש קשה עכשיו, כי צריך... יש הרבה ראונדים וכאלה, אבל אנחנו נצליח, אני מאמין בנו שנצליח.
ייקח זמן, אבל בסופו של דבר אנחנו נצליח. אנחנו לא נספיק כבר לעשים פה, אני מניח, אז בוא נסרוק את זה עליהם. הפרצוף שלו שזה קרה, זה היה מצחיק לי מדי. בוא נסרוק את זה לכאן. בוא נשים פה מיין. אוי, הוא עומד להתפוצץ. קדימה. בוא נגמר, אתה חושב שאתה חזק, אה? נו. וואה, אני ממש אוהב את הנשק הזה. ממש טוב. אוי, אוי, שיט. אוקיי, אני אשרוק את זה לכאן. אוקיי, זה לא כזה, אבל זה לא ממש לא כך. ננסו לבוא עכשיו, אה? בואו גדול. מה יש פה? אוקיי, בוא נוכל. אוי, עכשיו בוא לא נוכל. בוא נעשה איזשהו נשק כבר. תחליט, תחליט. ציץ. אוקיי, בוא נזרוק אליו את הדבר הזה. אני מוכן עם לראות. 3, 2, 1, בוא ניקח לו את הכסף כאן. נחזיר את זה בחזרה או שלא אני אפיק אני אשמש ברוגז עד מתי שאני אראה שמישהו צריך עזרה כדי שלא נפסיד במשימה הזאת כי אנחנו נתחיל להפסיד הרבה סיגי ממש איך אומרים את המילה הזאת עברית לא נחשוב שכחתם מה שאנחנו אומרים אז היא ממש לא מצער נראה לי ככה בואו נעזור להרוג את הדבר הגדול הזה. יאללה. איפה הכסף? אין כסף. איזה פס. פשוט צריך עזרה, לא פשוט להרוג את הדבר. פשוט ייקח אותו. טוב, נכון, בחצי. ככה שזה נחמד, אז אני מתאם ישים את ה... פנסס פה, כי אף אחד... אופס. מתאם ישים את זה, כי אף אחד מתאם לא אומר שצריך עזרה. לא לפי מה שאני אסמן. אוקיי. אוי שיט, אוקיי, מה אני אעשה? זאת שאלה ממש טובה. נסוק לי פה מים, אני אמרח. אוקיי, יש פה מים, אני אמרח, לא רוצה לי פה. יש, כל הכבוד לי. אוקיי. אתה דואג לי פה? אני חושב כן. תמיד לא לך. אוקיי, או זה טוב, אני אקח את זה. נשים אצלנו בשטח בינתיים שיהיה. זה די חשוב. אתה כבר סיימנו חצי מהזה, שסלחת לנו קדימה, אתה לא רוצה לנו. אז... לא יודע. לא, לא, לא רוצה לנו. אהותי בואו אני אקח את כל הדברים האלה פה אז לא חושב את הדברים עכשיו יהיה לנו יחסית טוב שוב לא נשאר מה נעשה איתו? מה נעשה עם הדבר הגדול הזה? אבל אנחנו נכון, אני מניח. אני יודע מה נעשה עם הדבר הזה. מצוין, איפה האחרון? האחרון למעלה.
אני צריך ללכת להשתיל, אז אני שנייה חסר. וחזרתי לכם, בדיוק חזר הרעה שם זה. טוב, הם התעסקו בזה, מותר להגיע את התיאור. רגע, זה יותר חשוב, כסף, טוב, זה קצת כסף, זה לא חשוב. בואו נמשיך את מותר. אין סגולים, שזה נחמד. טוב, אני לא רוצה לקחת לי, אז לא צריך. סט שלכם. או, איזה נפיל. רואים איזה נשק טוב זה? זה אחלה נשק. ממש איכותי בטוח. וואו, אבל את צריכה לעזור. יש, הצלחתי. אני אהיה פה בינתיים. יש פה משהו שצריך עזרה, יש סוסים בלבי קטן. פה כרגע זה יכול להיות זו. קדימה. וואו, זה מסוכן מאוד. אוקיי. יפה, הצלחתי. עושה כל כך הרבה כסף מלאסוף ומצוד. אין סמאר כזה. אה, אני לא רבה. סיימן. בואו נשפר משהו מעט. אני מניח שזה טוב. נשפר את זה. כבר נשפר את זה. אז מה זה? And you can literally send your enemies to fly. Okay. This had to do with jumping shots. לשדרג את ה... וכאילו נחזיר את המצב, כאילו לא שינה נשבר. יס. אחלה, בחלה. בוא ניקח את זה. באמת שזה אחד הנשקים עם לה. וואו. אני לא מתכוון להתעסק עם הדבר הזה. קוראים לזה ימינתיים להגיד לכתובות תמותות לכתובות לא יודע פה כל כך כתובות לפנות אבל בוא נעזר לו לדעת עד שאני לא זמין איזה הוא נינג'ה על המילה מה זה היה? What the fuck? אני לא מבין, אבל סבבה מה אני יכול לעשות? אוקיי, אני מבין אני אעפה פה אני אעפה פה S-S-H What the fuck הוא היה פה? אני נשרף למעל אני לא זאת רגע, אבל מה קורה פה? מה פאקינג קורה פה? מלא מה זה הדבר הזה, תגידו לי אני לא חתמתי על זה אני לא רוצה את זה איך זה הרחיק אותי לזרק את כל האלה שנזרקתי אוקיי, שרפתי את עצמי שוב טוב, יאללה וואו, זה המפחיד. טוב, אנחנו סוג של בקונטרול עכשיו. לא 100%, אפשר לקפוץ עליהם. וואו, מה זה? מה יש לי? מה, אני זומבי? מה קרה? אני לא מבין. בוא נזרוק את זה.
Wódki. לאחרון חביב. תראו את הכסף. יאללה, הצלחנו. איזה סיפורים אנחנו ממש כבר הצלחנו את זה. כזה פרונית לא ראיתי אף פעם. אוקיי, אנחנו במקום וואט, נסעים פרונית. לא, נחמדו. Please wait chapter 7, 2 shorts. Okay. זה סרטון ארוך מהרגיל. יש לי עוד דרך. אוקיי, הגענו למין מקום חדש. לא משהו יודע מה זה המקום הזה, אבל אנחנו במקום חדש. יש לנו איזה משהו לעשות, אני יודע. משהו, אתם רוצים שאני אעשה משימה? מקום נחמד כאן. שאלה מה צריך לעשות, יש לי פה עוד כאן משימה. וואו. באמת, אני חושב שאנחנו פה נסיים את הפרק. אנחנו צריכים להרוג את כל הזומבים פה, את כולם. תודה שצפיתם, וכמה שנהנתם, נפגש בפרק הבא. להתראות.